גדל והתקדש שמי רבה. אמן. ועל מה דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי. אמן. למה אמרת לכולם לא לבוא? אני לא רוצה פה את כל הטקסים האלה. לאבא היה אכפת מהטקסים האלה. אני אחזיר אותו? אני יכול לעזור במשהו? אתה יכול לעזור, נו, לבשל בירה. יאל, זה לא קשור. אל תתערב! צריך לשבת, אסור לעבוד בשבעה. מי אמר?